שלום לכולם, בוקר טוב. מה אני רוצה לאכול? מה אני רוצה לשתות? מה אני רוצה? אני רוצה לשתות קפה. אני רוצה לשתות קפה. קפה חם. קפה חם. הקפה מתוק. הקפה מתוק. כי יש הרבה סוכר. הרבה סוכר. הקפה חם ומתוק. מתוק. אני רוצה לאכול מרק. אני רוצה לאכול מרק חם. מרק חם. המרק מלוח. המרק מלוח. יש מלח במרק. המרק מלוח. אני רוצה לאכול שווית. אני רוצה לאכול שווית. השווית חמה. השווית חמה. השווית מלוחה. השווית מלוחה. השווית, אוי, חריפה. השווית, חריפה. חריפה. אני רוצה לאכול חלה. אני רוצה לאכול חלה. החלה חמה. החלה חמה. החלה מלוחה. החלה מלוחה. לפעמים, לפעמים, החלה מתוקה. החלה מתוקה. אני רוצה לאכול פסטה. אני רוצה לאכול פסטה. הפסטה חמה מאוד. חמה מאוד. הפסטה חמה מאוד. חם. אני רוצה לאכול תות. התות. התות מתוק. לפעמים התות מתוק. ולפעמים התות חמוץ. חמוץ. לפעמים התות מתוק. ולפעמים התות חמוץ. אני רוצה לאכול סוכריה. סוכריה. הסוכריה מתוקה. הסוכריה מתוקה. אני רוצה לאכול צ'יפס. צ'יפס. הצ'יפס מלוח. הצ'יפס מלוח. הצ'יפס מלוח. אני רוצה לאכול תירס. אני רוצה לאכול תירס. התירס חם. התירס חם. התירס מלוח. התירס מלוח. אני רוצה לשתות מיץ. אני רוצה לשתות מיץ. לפעמים המיץ מתוק. לפעמים המיץ מתוק. לפעמים המיץ חמוץ. לפעמים המיץ חמוץ. אני רוצה לשתות חלב. אני רוצה לשתות חלב. כשהחלב מקולקל, כשהחלב מקולקל, החלב חמוץ. החלב חמוץ. אני רוצה לשתות מים. אני רוצה לשתות, לשתות מים. מים זה טוב. מים זה טוב. המים קרים. המים קרים. אני רוצה לאכול גלידה. אני רוצה לאכול גלידה. הגלידה קפואה. הגלידה קפואה. הגלידה קפואה. הגלידה מתוקה. הגלידה מתוקה. אני רוצה לאכול ארטיק. אני רוצה לאכול ארטיק. הארטיק קר והארטיק קפו. הארטיק קר, הארטיק קפו. הארטיק מתוק. הארטיק מתוק. קר, קפו ומתוק. אני רוצה לאכול לימון? לא, אני לא רוצה. אני לא רוצה. הלימון חמוץ. הלימון חמוץ. תודה רבה ולהתראות.